כשהכריזו שחוזרים לצפון, מצאתי את עצמי עבודה נורא מול זה, ולא הרגשתי שאני אוכל אי פעם להרגיש בבית שוב, כאילו במקום שהוא שלי. אני בשנה וחצי האחרונות כל הזמן חושבת ורוצה לחזור למקום שאני מארחת. באים אליי הרבה אנשים, כמו שהיה קודם. האנשים שמגיעים למיזם הזה צריכים בעיקר לא את הדברים החומריים. הם צריכים לדעת שרואים אותם, שדואגים להם, שרוצים לעשות להם בית, אבל מהמקום הרגשי. אספנו דירה שלמה, אספנו כוסות, מכונת כביסה, אספנו שולחן, אספנו כיסאות. וואו! This project is really awesome. It's absolutely great and מתרגש, I'm excited. וואו! נכנסתי הביתה באותו יום, והוא כבר הרגיש בית, כי היה לי ספה, והיה לי מיטה, והיה לי שידות, עציצים, תמונות, כלי מטבח. הם בנו בית שמביא לאנשים אחרים בית. לכבוד המשפחות שבתיהן וליבן ספגו מכה קשה במלחמה, אתם לא לבד, עם שלם עושה לכם בית. החיים ממשיכים, ובצדק, אבל הצורך נשאר. לצערנו, המלחמה עדיין לא נגמרה. יש עוד אלפי משפחות שצריכות עזרה. אנחנו צריכים את עזרתכם על מנת להמשיך ולסייע להם לייצר תחושה של בית מחדש.